פשוט נורא לקבל כל שבוע בשורה כזאת. כל פעם חלק מהלב שלנו נשאר שם. מותם של החטופים יוסי שרבי ואיתי סבירסקי בשבי העלה את סף החרדה, הכעס והמתח הגבוה במילה של משפחות החטופים ליקיריהן שעדיין בעזה. אנחנו מרגישים כמו בריאליטי עזוי ורצחני, ממש ככה. אני... תדמיין לעצמך מה זה האי-וודאות הזאת שאנחנו נמצאים בה. יכול להיות שהבשורה הבאה תהיה הלך שלי. הם נרצחו ואנחנו יודעים שהם, שזה לא קרה ביום הראשון, כמו שהם מצפים בדרך כלל, לפי הזקן שלהם. הזקן שלהם גדל, זה הזקן של חודש וחצי בערך. הכעס הוא רב על זה שאני לא מבין. האינטרס שלנו, שלנו, וגם של החמאס, הוא בעצם... הוא אינטרס משותף, לשמור על החטופים. יוסי שרבי ואיתי סבירסקי הם הקורבנות האחרונים שנרצחו בשבי. יוסי, מנהל השיווק של דפוס בערי, נחטף יחד עם אחיו שעדיין מוחזק בעזה, ויחד עם אופיר אנגל ששוחרר מהשבי. איתי ביקר את משפחתו בבערי ונחטף משם באותה שבת. הוריו, אורית ורפי, נרצחו בטבח. כמו אגרוף בלב, גם בגלל ההיכרות עם המשפחות, שהפכו באמת לחלק מהמשפחה שלנו בכמה שבועות האחרונים, באמת עם חלק מקרובי המשפחה, נהיה לי קשר ממש אישי מאוד קרוב. וגם בגלל הידיעה והמחשבה שזה באמת כל כך קרוב ועלול לקרות גם לחטופות ולחטופים האחרים שעוד נמצאים שם, גם לבדודה שלי קרמל. במשך יותר מ-100 ימים זעקו המשפחות של יוסי ואיתי ודרשו לשחרר את יקיריהם כמה שיותר מהר לפני שיהיה מאוחר מדי. עוד יום עבר, עוד יום שאח שלי נמצא שם. עוד יום שמתקיימת שם לחימה שמסכנת את חייו כרגע. עוד יום שאני לא רואה איך עושים כאן מאמצים אמיתיים כדי להוציא אותו. אני חושב שאין מספיק לחץ על התודעה של הנהגת ישראל להציל את החטופים. בואו נדבר על היום. היום יש לנו חטופים שם עדיין 86 ימים שמצפים מכולנו לגלות אחריות ולהציל אותם. עכשיו, אחרי עוד הודעה על חטופים שמתו בשבי, המשפחות מגבירות את הלחץ על הקבינט ודורשות לעשות הכל כדי להחזיר את החטופים במסגרת עסקה. מה אתם הייתם עושים אם זה היה בן משפחה שלכם, אם זה היה אח שלכם הקטן? מה אתם הייתם עושים אם הייתם מקבלים את הבשורה, את בשורת האיוב הזאת? אני דורש מהקבינט להיות מאוחד ולא להתפלג. וליצור את הדבר הזה. עדיין אפשר להציל אותם. אנחנו יודעים שכרמל הייתה בחיים עד לפני כמה שבועות. אנחנו מאמינים שהיא עדיין בחיים, ואין לנו סיבה לחשוב אחרת כרגע. ועוד הרבה חטופות וחטופים שעדיין אפשר להציל. אנחנו לא נהיה מדינת ישראל אם אנחנו לא נציל את האנשים האלה שנמצאים עכשיו בעזה. מתחילת המלחמה, בצמרת הישראלית מתעקשים שהלחץ הצבאי יביא לשחרור החטופים. אבל מנגד, מותם של יוסי ואיתי בשבי מחזק אצל המשפחות את התחושה שהזמן אוזל והחשש האמיתי לחיי יקיריהם רק מתגבר.